בן העשיר במרתף. בעל הסולם, איגרת כ"ה. לעשיר גדול היה בן יחיד, רך בשנים. ויהי היום, והעשיר נאלץ היה לנסוע למרחקים לתקופה של שנים רבות. וירא העשיר שמא בנו יפזר את רכושו בעניין רע. על כן התחכם והחליף את רכושו באבנים טובות ומרגליות ובזהב. וכן בנה מרתף גדול עמוק באדמה, והתמין בו את כל הזהבים והאבנים הטובות והמרגליות, וגם את בנו הכניס שם. ויקרא לעבדיו הנאמנים לו, ופקד עליהם שישמרו את בנו, שלא יצא מן המרתף עד מלות לו 20 שנה. ובכל יום יורידו לו מכל מאכל ומשקה, אך בשום אופן שלא יורידו לו אש ונרות. ושיבדקו את הקירות מכל סדק, שלא ייפלו שם קרני השמש. ולמען בריאותו יוציאו אותו מן המרתף בכל יום למשך שעה אחת, ויטיילו אותו בחוצות העיר, אבל בשמירה מעולה שלא יברח. וכשימלאו לו 20 שנה, אז תיתנו לו נרות ותפתחו לו חלון ותניחו לו לצאת. מובן שצערו של הבן היה עד אין קץ, ומכל שכן בעת שטייל בחוץ וראה שכל הנערים אוכלים ושותים ושמחים בחוצות בלי שמירה ובלי זמן קצוב, והוא נתון בבית כלא ורגעי אורה ספורים לו. ואם היה מנסה לברוח, מקים אותו בלי חמלה. ויותר הוא נדאב ונדקע בשמעו שאביו בעצמו הסב לו כל היגון הזה, כי המה עבדי אביו עושים פקודת אביו. כמובן שחושב שאביו הוא האכזר הגדול מכל האכזרים הקדמונים, כי מי שמע כזאת? ביום שמלאו לו 20 שנה, שלשלו העבדים אליו נר אחד כמצוות אביו. לקח הנער את הנר והתחיל להסתכל מסביבו. והנה, מה הוא רואה? שקים מלאים זהב וכל סגולות מלכים. רק אז הבין את אביו שהוא רחמן אמיתי, וכל מה שטרח לא טרח אלא בשביל טובתו. ומיד הבין שבוודאי העבדים יניחו לו לצאת חופשי מהמרתף. וכן עשה. יצא מהמרתף וכבר אין שמירה, אין עבדים אכזריים, אלא הוא עשיר נעלה על כל עשירי ארץ.
והנה באמת, אין כאן חידוש ולא כלום. כי מלכתחילה כבר התגלה הדבר שאשר גדול היה כל ימיו. אמנם לפי הרגש הוא היה עני ואביון, המדוכה בשאול תחתית כל ימיו. ואתה, ברגע אחד, התעשר בהון עצום, ועלה מבור עמוק למעמד רם ונישא.